ומצטרף אלינו עכשיו איתן יוחננוף, הבעלים ומנכ״ל יוחננוף, שלום. בוקר טוב. טוב, אז יש לנו הרבה דברים, כי כל מי שהיה בסופר בזמן האחרון, פתאום מצא את עצמו משלם עוד שקל פה ועוד שקל שם, ועוד 50 אגורות פה ועוד 50 אגורות שם שמצטברים, תכף נגיע גם לזה, אבל עוד קודם, החקלאים מאשימים אתכם, את רשתות השיווק, שאתם אלה שגוזרים קופון, ולכן הרפורמה בחקלאות לא תשנה שום דבר. אז קודם כל דעתי חייב לאמר את זה לטובת החקלאים, ליבי איתם. הם עוברים בעקבות טיפול לדעתי כושל של מי שאמור לטפל בזה, זה רק השלטון, וזה לא של היום, זה שנים רבות נעשה. צריך להבין שהבעיה האמיתית, אם אנחנו רואים את השנה הזאת, זה שנה בכלל שתלויה בכלל בבעיית מזג אוויר, וגררה אותנו לחוסר אדיר של סחורה, ואכן החקלאים העלו את המחירים, כי זה השוק, ביקוש ויצר. אז בוא נדבר, בוא נדבר באמת מספרים, לצורך העניין. אם נלך רגע שנה אחורה, נלך שנה אחורה. אז שנה אחורה זה היה די דומה. סיפור הפוך. לא, בפירות זה היה די דומה. אני זוכרת שזה היה די דומה. אז באמת, אולי אני לא מדייק בשנה בדיוק, אבל אם נסתכל על, אם ניקח 5 שנים ונבדוק איך זה עבד. אבל אני רוצה לדבר במספרים, אני רוצה לדבר באמת במספרים. לצורך העניין, דוגמה מאוד ספציפית, הפרסקים. עד לפני 5-6 שנים, קילו הפרסק לא חצה את 9 שקלים. עכשיו, אם אתה הולך לרשת שיווק ממוצעת, נניח לא הייתי ביוחננוף, הייתי ברשת אחרת, שילמתי על קילו 20 שקלים, וזה עוד מחיר לא הגבוה בענף. כמה נכון. מתוך זה החקלאים מקבל? כמה מתוך זה אתם לוקחים? כמה מתוך זה המתווך לוקח? אני אומר לך שאני שומע את, כל השיח סביב זה, אי אפשר לפתור את הבעיה, זה בעיה גדולה. לא, אבל בספציפית, לפתור, אבל בדוגמה הזאת. יש המון בלבול. מדברים, וכל זה אומר ככה, אומר ככה. הבעיה ידועה. לא, אני אגיד לך מה, קודם כל את צודקת ב-100% במה שאת אומרת לגבי המחירים. אני חושב שהמחיר הממוצע האמיתי, הוא צריך להיות בערך סביבות 9 שקלים לצרכן, ולא 20 שקלים לצרכן. עכשיו השאלה איך עושים את זה. ואיך עושים את זה, זה צריך להבין שביקוש והיצע. אבל השאלה שלי הייתה מאוד פשוטה, ואתה איש של מספרים, אתה יודע את התשובה. כמה מתוך... התשובה היא ברורה. לא, ספציפית בסיפור הפרסקים. לא הייתי פתר הבעיה אם יהיה חוסר של סחורה. לא, אני לא מדברת מה הפתרון. ביקוש והיצע זה שוק. לא, אבל אתה לא עונה לי על השאלה. אתה כבר חושב מה תהיה השאלה הבאה שלי, אבל השאלה שלי היא מאוד מוגדרת. מה מחיר הפרסקים לצורך העניין הממוצע עכשיו הוא נע סביב ה-20 שקלים? כמה מתוך זה החקלאים מקבלים אצלכם? חד משמעית אנחנו משלמים יקר היום. כמה? לחקלאי. היום אנחנו משלמים מעל 14 שקל. 14 שקל, ו-6 שקלים האחרים? נניח? מי? יש לנו, בחור, אנחנו מרוויחים, יש לנו להיות תפעול, יש לנו משכורות, יש לנו חשמל, הוצאות, סחירויות. אבל זה יישאר גם אם יהיה כאן עיוו, נניח עיוו של הפרסקים. נכון, אבל עוד הפעם, מחיר המקורי... אז נניח, כמה אז, ואתה יודע את התשובה, כמה אז כאילו הפרסקים יעלה לי אם אני באה לסופר? אז אני אחזור ואגיד עוד הפעם. יש עלויות גם של החקלאי וגם שלנו הרשתות שהם לא ניתן לא להרוויח אותם כדי לחסות את העלויות האלה. הדבר השני שבא זה מחיר הקרן שלו. מחיר הקרן היום מושפע מעקבות חוסר אדיר של סחורה ועלייה ומחירה. אני מבינה שאת כמה עלויות. החקלאי היום לוקח את המחיר. אבל אם נהיה פרים ונגיד את האמת, אז שנתיים אחורה הוא שילם את המחיר הפוך. היה עודף של סחורה, אז הוא קיבל מחיר מאוד מאוד נמוך. ככה עובד השוק, וזה לא תקין שעובד. אנחנו צריכים ללמוד איך לייצב את שוק החקלאות לשנים ולא ליום. אז מה יהיה כאן? ולא שייווצר מצב שמגיעה עונה. אתה כבר למדת, אבל כן, אבל אז עזוב רגע את העונות. כי זה קורה בשנים האחרונות, מחירי הפירות עלו, אנחנו משאירים את הירקות בצד, כי שם זה באמת סיפור אחר. מה יקרה, ואתה למדת את הנושא, אנחנו יודעים, אם רפורמות החקלאות באמת תיושם בפועל, כמה אתה מעריך שאז נשלם על קילו הפרסה, קילו ענבים? אני עוד הפעם, אני לא יודע עד כמה רפורמת החקלאות מתכוונת לדייק בעצם פתיחת היבוא. אני חושב שיבוא צריך לבוא כמענה לחוסר, ולא כמענה להרוס את החקלאים. החקלאים במדינת ישראל מאוד חשובים, כל הפרמטרים הידועים, מדברים על זה הרבה, ואני מסכים עם זה עד מאוד. צר לי לראות אותם עוברים את מה שהם עוברים, חרדים לפרנסתם, חרדים לעסקים. אתה מבין אותם אבל. אני מבין אותם במלוא מובן המילה, זה ברור. כל אחד מאיתנו אולי רוצה לעמוד במצב כזה, שהוא נמצא בסיכון לפרנסתו. כל אחד, הפרנסה שלו היא חשובה, זה ברור. השאלה איך פותרים את זה בצורה חכמה ומדויקת לאורך שנים. אני קודם כל צריך להבין את זה שהחקלאות, אחד הבעיות הגדולות שאנחנו חיים פה בחסדי מזג האוויר. כן. אנחנו לא קובעים את זה, יש פה עובדות. ולכן, אם אנחנו לא נדע לפתוח את היבוא בזמן שצריך לפתוח אותו, והחקלאי שהשנה ייפגע בגלל פתיחת החקלאות, היבוא, כן. ייפגע במחיר, מה עושים עם זה, איך מפצים אותו? ולכן צריך לדעת, למצוא את המנגנון הנכון, שידייק את זה לאורך שנים, לא לאורך יום אחד. תישאר איתנו איתן יוחננוף, כי אנחנו, יש לנו עוד נושאים לדבר עליהם. אנחנו רוצים להוסיף לשיחה גם את שי גולני, חקלאי, שלום שי. שלום, שלום. קודם כל, מה אתה מגדל? אני מגדל תפוחים, קיווי,
ענבים, אפרסמון, הדרים, את כל סוגי הדרים. טוב, אז מעולה שאתה מצטרף עלינו. הזכרת ענבים, הזכרת תפוחים, שני מוצרים, אפשר לקרוא להם ככה, שהתייקרו בצורה מטאורית בשנים האחרונות. ממה זה בעצם נובע, ואולי באמת אם זה ייפתח עכשיו ליבוא, אנחנו נרוויח מזה. קודם כל, אני חושב שכולנו נפסיד אם זה ייפתח ליבוא פרוע בלי בקרות. אני חושב שקודם כל התפוחים, התפוזים, האשכוליות, המלונים, האבטיחים, נמכרים פה בארץ שנים במחירים בסך הכל מאוד הוגנים. בתפוח אנחנו יודעים שנים על גבי שנים שהפסדנו, פשוט הפסדנו את המכנסיים. אני חושב שרוב הפירות הבסיסיים, למשל תפוח, לאורך שנים החקלאי יוצא מאוזן, 2-3 שקלים. במקרה של מוצר פרימיום בתפוח, אנחנו מדברים על 3.5 שקל החקלאי, מוצר פרימיום. עכשיו, אני מאוד מאוד מזדהה עם מה שאיתן יוחננוף אמר, שבסך הכל החקלאים סובלים משנה מטורפת, שנה של מזג אוויר הזוי, חורף שפשוט לא בא, לא הגיע. אבל שי, אני אגיד לך משהו, זה כנראה לא הולך להשתפר, כי אנחנו מדברים גם עם מומחי מזג אוויר, בדברים שלא קשורים לאו דווקא לזה, זה לא הולך להשתפר מהבחינה הזאת, וזאת אף פעם לא תהיה מדינה שמזג אוויר בוודאי. אני חולק עלייך, אני חולק עלייך כי בכל מקום שנוצר חוסר בפרי, יש עוד ועוד נטיעות, אנחנו שולחים עוד ועוד חקלאים לנטוע במקומות שנוצר חוסר. אני אמון על ענף הקיווי. בקיווי היינו ב-2,500 טון לפני 4 שנים, 3,000 טון. היום הענף הזה גדל ל-7,000, 8,000 טון. אבל זאת לא השאלה, אבל שי, אתה מפספס את השאלה. כי השאלה היא לא כזאת, ואנחנו לא מדברים כאן על קיווי, כי זה לא עם כל הכבוד פרי צריכה בסיסי. אבל כן תפוחים וכן ענבים, שהם גם פירות מגה ישראליים, מזג האוויר כאן לא מובטח. זאת אומרת, יהיו כאן שנים בלי משקעים כמעט בכלל. יכול להיות שאין מנוס מלפתוח את המשק ליבוא, גם מהסיבה הזאת לא תצליחו לענות על הביקושים. תראי, בתפוח פתוח לגמרי ליבוא, 45 אלף טון מתוך 150 אלף טון צריכה ישראלית, זה מייבוא. היבוא נפתח, לא נאבקנו, לא צעקנו, המחיר, בסך הכל, היבואנים לא שיפרו את המחיר לצרכן, בסך הכל מה שהם עשו, פשוט גזרו איזה אז אתה אומר, רגע, שנייה, אז אתה אומר, שי, התפוחים הם העזרה של כולנו, כי בתפוחים, וכולנו יודעים, אנחנו משלמים לא על מוצר, לא על תפוח פרימיום, המחיר הכי נמוך שראיתי בשנה האחרונה היה 10 שקלים, וגם זה לא משהו שכל כך שכיח לראות. אתה אומר, התפוח זה מקרה בוחן. אני חושב שהתפוח זה מקרה בוחן טוב, לראות חקלאים ברמת הגולן, עוקרים עוד ועוד דונמים של תפוח, כי הכוח עובר לרשתות, הכוח עובר למספר שחקנים מאוד מאוד מצומצם ששולט בשוק. אנחנו החקלאים לא קובעים את המחיר לצרכן. התקלה של האפרסק, נכון, תקלה כואבת, אני לא מגדל אפרסקים, אבל כן מגדל ענבים, וענבים שפעם ישראלים היו קונים אשכולות על אשכולות, עכשיו קונים אותם בקופצאות בוטיק קטנות, כאילו זה זהב. נכון, אבל כתשובה, הולכים לנטוע עכשיו אלפי על אלפי דונמים של ענבים, וזה יוריד את המחיר. אין, השוק משחק. אם נותנים לשוק לשחק, השוק משחק. צריך סבלנות, פורום כהלת שמעביר את הרפורמה הזאת, האפקט שלו, זה אפקט, זה בא מניחוח נדלני, ניחוח גלותי, ניחוח של אופורטוניזם. יש פה אג'נדה שלא צריך חקלאות על הגבולות. יש אנשים שחושבים שחוק היד הנעלמה כוללת גם להוציא את הציונות מתוך המשפעה הזאת. אני אומר, אם אתם באמת חרדים לכיס של הצרכן, תקבעו מחיר מפוקח, שחקלאי לא יוכל לעבור אותו, שגם אם הוא פושט רגל הוא לא יוכל לעבור אותו, ותקבעו מחיר מינימום שיגן על החקלאים. תתערבו בשוק, אתם מתערבים בשוק המתח, אתם מתערבים בעוד מלא שווקים, ופה אתם לא רוצים להתערב. למה ליברמן לא רוצה להתערב? כי הוא רוצה נדלן, הוא לא רוצה פה חקלאות. אוקיי, לא מעניינת אותו החקלאות. אוקיי, שי, תודה רבה על הדברים האלה, תודה. תראה.
איתן, אתה שומע את הדברים האלה של שי, כמובן שלצד אחד במשוואה. מצד שני, התפוחים זה מקרה בוחן באמת מעניין. כי באמת השוק נפתח ליבוא, ובאמת אין מחסור בתפוחים, זה לא פריונתי. ועדיין אנחנו משלמים המון, אז יכול להיות שהבעיה בעצם לא בחקלאים, אלא ביבואנים וברשות השיווק. אני לא מסכים עם זה. תראי, אני שומע הרבה נתונים שהם לא נכונים. דוגמה, כשאת אומרת מחיר התפוחים יקר, אז אני אומר, את שוכחת שיש פה כל מיני אלמנטים שהם נוספים, הם לא נשארים אך ורק בביקוש והיצע. בעולם הפירות, בשנים האחרונות, יש הרבה מוצרים שהפכו להיות מותגים. כשאת שואלת למה אינבטלי הפכו להיות מותג, מה לעשות, הם מפרסמים, הצרכן הולך אליהם. אבל זה גם מונופול, אין יותר ענבים אחרים להיות... בשוק. זה נכון ולא נכון, זה נכון ולא נכון. כשאנחנו שמים... אני מוכנה לקנות לא אינבטלי, אני שונבר נגד אינבטלי, אבל אם זה מה שגורם לעיקור, אז אני בא, אבל אני לא אחידה. בואי נחזור לתפוח ביבוא, לדוגמה, שהוא הפינק ליידי, שהוא תפוח בכלל אמריקאי, שהצרכן מעדיף אותו בגדול. זה הפך להיות מוצר, זה מותג לחלוטין, זאת אומרת, אפילו מוצר זן פינק ליידי, הזן, שהוא לא נקרא פינק ליידי, כן, מגודל בארץ, הצרכן לא נוגע בו. אז רק נחדד, אתה רק מוכיח מה שאני אומרת, שהייבוא לא יביא כאן להורדת מחירים בדיוק. זה לא נכון להגיד את זה, וגם לא ניתן להתעלם מזה שיש מצבים שהצרכן בוחר לקנות את מה שהוא בוחר לקנות, וזה זכותו. זה, דרך אגב, תדעי לך, זה מה שאנחנו רואים את עצמנו כקימונאים, אנחנו, הדבר שמאוד מאוד מפריע לנו בעונה הזאת, אני, כקימונאי, שאין לי יכולת לרצות את הצרכן שלי. אני דואג, העבודה הכי קשה שלנו היא לספק את הסחורה בקצב הנכון שהצרכן רוצה אותו, כן. באיכות ובקצב, ובמחיר הנכון. אז כשאת אומרת שהתפוחים במחיר לא גבוה, שאלה איפה את הולכת לבדוק את זה. אני שמעתי על מחירי פירות, כמו דובר לאחרונה, לנביא, מחירים, שמעתי אנשים מוכרים ב-50 שקל קילו. זה לא קורה אצלנו. אבל עוד 50, אבל גם 25 שקלים, 30. אז תבואי ותראי ביחוננוף, נמכר ב-18 שקל קילו ענבים. אוקיי, עם כל זה שהמחירים, אנחנו עדיין חושבים, שאפשר לאזן אותם יותר. הרפורמה הזאת, זה רפורמה שהיא עדיין קצת מחוררת. אני בטוח שהיא צריך לאזן אותה ולארגן אותה, ואני כל המסר שלי היחיד הוא באמת להגיד שאם רוצים להתייחס לענף הזה ברצינות, צריך לשבת עליו, צריך ממש להתעסק בו, זה לא מכה ודי, זה לא ילך ככה. ובטח לא ללמוד רק מה קרה באיחוד האירופי, כי אנחנו לא... ממש לא, יש פה כל משתנים גדולים. טוב, עוד משהו שישפיע כמובן, כולנו התחלנו לדבר עליו קודם, המוצרים החד פעמיים והמשקאות המותקים, אז נכון, בעולם האוטופי שכולנו רוצים לחיות בו, לא היו כלים חד פעמיים, ואנחנו לא נשתה קולה ומשקאות אחרים. בעולם שאתה מכיר היטב, בעולם רשתת השיווק, זה אחד הדברים הכי נמכרים. מה אתה חושב שיקרה? עולם כמנהגו ינהג. ימשיכו לקנות. תראי, הרגלים של צרכנים, אנחנו כקימונאים מכירים אותם ויודעים אותם ועוקבים אחריהם ומשתדלים לתת את השירות הטוב ביותר על ידי זה שאנחנו יודעים מה הצרכן רוצה. פלסטיק הוא נושא כאוב, לדעתי יותר בשימוש בו, ואיך משתמשים בו. זה שזורקים ברחוב, שזורקים בים, זה מגיע לכל מקום שלא צריך להגיע, זה שלא ממחזרים אותו. אני לא כל כך מתחבר לזה שהשימוש בו הוא הבעיה העיקרית. אוקיי, טוב, אתה חושב אבל שהתקציב הזה לא צריך לחנך את הציבור? אני חושב שזה, גם אם יצריך לחנך, זה ייקח שנים רמות, בינתיים זה לא תורם ליוקר המחיה. יפה, טוב, זה בדיוק הפוך נראה לי. איתן יוחננוף, תודה רבה על הדברים האלה.